ויהי בשנה הרביעית למלך חזקיהו, היא השנה השביעית להושע בן אלה מלך ישראל, עלה שלמנסר מלך אשור על שומרון ויצר עליה. וילכדוה מקצה 3 שנים, בשנת 6 לחזקיה, היא שנת 9 להושע מלך ישראל, נלכדה ויגל מלך אשור את ישראל אשורה, וינחם בחלך ובחבור, נהר גוזן וערי מדי. על אשר לא שמעו בקול אדוני אלוהיהם, ויעברו את בריתו את כל אשר ציווה משה עבד אדוני, ולא שמעו ולא עשו. שנת ג' אלפים חפבב, 3,026 שנים לאחר בריאת העולם, עם ישראל בארצו. מזה כמה שנים נקראה מלכות ישראל. 10 השבטים מן הצד האחד, ממלכתם בשומרון, שבט יהודה ובנימין בירושלים וביהודה. מלך אשור עולה על ירושלים ומגלה את 10 השבטים הרחק הרחק לשלוש קצוות העולם. הגמרא בירושלמי, מסכת סנהדרין, אומר, לשלוש גלויות גלו ישראל. אחת לפני מנהר סמבטיון, ואחת לדפני של אנטוכיה, ואחת שירד עליהם הענן וכיסה אותם. עד היום מקום אשר לא דרכיו ומעולם כף רגל אדם. עזבונו שם חיילותיו של סחירים, בידיעה שלעולם לא מצליח לחזור אל ארצנו הקדושים. עד היום אנחנו שם כוסים, מלאים כיסופים אינסופיים, לבית המקדש מסוסטבל, מירושלים העיר האהובה. מחכים, ממתינים ומצפים לגואל. זוכרים ומחיים מקרבנו את התקווה. כך למדנו מפי יהושע בן נון, מפי משה רבנו ומפי הגבורה. וישכם אל ארץ אחרת כיום הזה, מה היום האפילו נעים, אף 10 השבטים שאפה להם, כך עתיד להרים להם. הקמנו לנו בית, כפר, ואולי אפילו עיר, אבל הבית, לא מקום של קבע. קראנו לה סתם כך, דוכתא, להודיע לדור ודור, שערי המקום, ואפילו שם אין לו, עד שנחזור למקומנו, ולעבודת בית המקדש במהרה בימינו. ההיסטוריה בדוכתא המנותקת מהעולם עצמה. לדוכתא לא הגיע מעולם הידיעה קורבן בית המקדש. בדוכתא, בית המקדש קיים בלבבות האנשים והלבבות כמהים לחזור שוב לראותו. ידוע ידענו מדוע, מעולם לא שכחנו למה, ושמה הורחקנו. זכרנו את דברי הנביאים והחכמים, מלחמה דפוגיתא ומאיה דדמצת. היה איתו הנחצאות שגרמו לנו לשפוח את בורנו. לא שכחנו את הבגידה הקשה ולוקנו, ואת עודת האלילים שהרחיקה אותנו ממנו החלק הרחק. אבל עבודתנו העיקרית בתלמיתנו הייתה, ועודנה עבודת אהבה, אהבת חינם לכל שבט ולכל אח שכן בריאה. לשפוך אהבה על כל בן ישראל ולתקן את שנאת החינם. זו משימתנו לעם, ויודעים אנו, בטוחים ומאמינים בלב שלם, שכאשר מושלם השלם היטב, וזו האהבה, אז הגיעו כיסופינו לכיסא המתון. בדוכתא, האנשים אוהבים, מחייכים ונותנים, מתרגלים עוד ועוד נתינה. נתינה בחיוך, נתינה בחיבוק, ומילוי צורכו של האחר, בלי שבריר של מחשבה אנוכית.